If you wander off too far, my love will סיפור ההגדה הזה כתבה משטרת ישראל. וכמו כל מעשייה, גם הסיפור שלנו מתחיל עם זאב. איפה הילדה? מה? איזה ילדה? גם הוא, כמו כל יתר הזאבים, אוהב להפתיע ילדות קטנות. רק שהבן זונה האכזרי שלנו לא מסתפק בלבלוע אותו. זאב, אגב, זה אתה. אתה רוצה להרוג אותו? אני רוצה לדעת איפה הוא קבר את הראש של הבת שלי. יצא הגורל והוא ימות בתהליך, עיבודה ואי ספיקת חמצן, לא תראה אותי בוכה. אתה רוצה לדבר על אסטרטגיה לפני? אסטרטגיה? אתה יודע, שוטר טוב, שוטר רע. אין פה מקום לשוטרים טובים. אה, הבנתי אותך. שוטר רע, שוטר רע. תקשיב לי טוב, טיפטיפון. אני הולך לעשות לך כל מה שעשית לילדות המסכנות האלה. אצבע אחרי אצבע, ציפורן אחרי ציפורן, עד שהראש שלך יתגלגל לרצפה. אתם לא נורמלים.